אתה צריך להבין, אמר לי חייל שמשרת בצבא הכיבוש והשיטור, יש את ישראל, אחר כך יש את השטחים, ואחריהם יש את הבקעה, בקעת הירדן. ובמידה רבה חייבים להודות שהוא צודק. אני חושב שהוא תיאר יפה את המציאות באזור הזה, בחבל הארץ הזה שמתפרס על כמעט שליש מהגדה. הרבה יכול לקרות שם וכמעט אף אחד לא ידע. לפני קצת יותר משנה, בשולי הדרך ליד פסאיל, החל המסע שלנו, פעילות ופעילי תאיוש בבקעת הירדן. פגשנו שם את דפנה בנאי, פעילת מחסום ווטש, שכבר למעלה מעשור מתרוצצת ועובדת שם כמעט לבדה. היא פתחה לנו דלתות והפגישה אותנו עם אנשים וקהילות שמתעקשים להיאחז באדמותיהם למול כוחות אדירים שמבקשים לגרשם. פגשנו שם מציאות שמזכירה מאוד את מה שכבר הכרנו מדרום הר חברון. שטח גדול, יחסית מעט אנשים, שאחרי 50 שנות שליטה וכיבוש עדיין חיים בו. והשילוש הלא קדוש של צבא, מנהל, מתנחלים, שבאופן יומיומי דואגים למרר להם את החיים. ישבנו עם אבו רסמי מאל חמה, ושלושה ימים אחר כך ראינו את הארס האכזרי של ביתו, של אוהלי משפחתו ושל אדיר בו מתגורר רצון. הלכנו אל אנשי רס אל אחמר שנדרשים שוב ושוב להתפנות מבתיהם כי דווקא שם הצבא רוצה להתאמן. הלכנו עם עליו ועם בוראן בליווי אדריהם למול מתנחלים חדשים שטובים לעצמם בכוח את האדמות שמשמשות את הפלסטינים כבר עשרות ומאות שנים. תיעדנו את הקמתם של שני מאחזים חדשים ואת הטרור שתושביהם מטילים. פינינו הריסות, שתינו תה מתוק וקפה מר עם אנשים שהסתכלו עלינו וטעו. מי האנשים האלה? והאם הם, כלומר אנחנו, באמת יכולים לעזור? על פני יותר ממיליון וחצי דונם מצטרעת בקעת הירדן. 80 אלף פלסטינים חיים בה, בהם כ-15 אלף בקהילות רועים מבודדות. כל קהילה וההתמודדות שלה. זו סובלת ממחסור במים כי חותכים את הצינור שמביא את ההספקה, אחרת נמצאת בסכנה תמידית של פינוי, אחרת מאיומי מתנחלים, וכולן כולן סובלות מהריסות. יותר מ-2,000 מבנים הרסה ישראל בבקעת הירדן במהלך 8 השנים האחרונות, כמעט מחצית מהיקף ההריסות בגדה כולה. כדי שנוכל להיות עם יותר קהילות, כדי שנוכל לסייע, כדי שנוכל להביא את הכל, אנחנו צריכים גם אתכם. אני רוצה להגיד תודה לעזרא נאווי שמדריך ומלווה אותי בשבילי הפעילות. לעמיאל ורדי שמכוון ומנחה. לאימי ובנותיי שמצליחות בקושי להכיל אותי במהלך המסע הזה. ולאבדיל אני רוצה לומר גם תודה מיוחדת לארגון המרגלים עד כאן, שדחף אותנו להרחיב את הפעילות ולפעול גם בבקעה ולא רק בדרום הר חברון. אני מתכבד להדליק משואה זו לכבוד תושבי בקעת הירדן, לכבוד פעילות ופעילי תאיוש והקבוצות שהצטרפו אלינו במהלך השנה האחרונה, ולכבוד הפעילים שעוד הצטרפו. תודה רבה.